Dude, you got a tattoo. So do you, dude. No. Oh. Dude, what does my tattoo say? Sweet. What about mine? Dude, what does mine say? Sweet. What about mine? Dude, what does mine say? Sweet. What about mine? Dude, what does mine say? Sweet. What about mine? Dude, what does mine say? Sweet. Idiot! Your tattoo says dude. Your tattoo says sweet. Got it? טוב, חוקרים מאוניברסיטת אריאל, אין לנו יותר מדי זמן, רוצים לגבש תקנון וחקיקה בנושא קעקועים בקרב בני נוער, כי יש יותר ויותר ויותר. אני אגב, הסיפור שלי הוא מאוד פשוט, לא הייתי דתי, התקשרתי לאבא שלי מניו יורק, אמרתי לו, אבא, אני הולך לעשות קעקוע על ידיים גדולה, אני הולך לעשות קעקוע על היד, אומר לי, שאתה חוזר לארץ, שאתה בא אליי הביתה, בלי היד. אז הבנתי, וככה ניצלתי, תאר ראיתי איך זה בכל הקיץ, צריך ללכת עם חולצי חרוקות. אבא שלי הציל אותי, א' לעבור על דה וייטה. אז הנה, הבן שלי, הגיל פה, בסדר, אמרתי, גם לא התלהבתי. אבל שמעתי שהוא אמר לאמו שהוא רוצה לחקוק את השם אמא פה. וזה אמרתי, עד כאן. כל מילה, כל עוד שהוא יחקוק על הזה שלו, זה למחוק את אבותיו. לגמרי, זהו! זהו? ואף אחד אין פה קעקוע, נכון?